טוב, אנחנו נתחיל בעזרת השם. במשנה פרק א', במסכת שביעית, משנה ג'. אפילו למדנו שיש דין של תוספת שביעית, שצריך להוסיף מחול על הקודש, וצריך כל חרישה שהחרישה הזאת היא לא מועילה לשנה השישית, כן, לא מועילה לשנה השישית, החרישה הזאת היא לתועלת השנה, שנת השמיטה, השנה השביעית, אז אסור לחרוש. אני נראה את זה במשנה הבאה. אבל למדנו שכן יש אופן שמותר לחרוש בשדה אילן. מה זה שדה אילן? מקום שהוא 50 אמה על 50 אמה, 25 מטר על 25 מטר, ובתוך השטח הזה נטועים שלושה אילנות, שכל אילן, השלושה אילנות האלה עושים כיכר דבילה של 60 מנה באיטלקי, זאת אומרת, ביחד אמרנו שזה 28 קילו בערך, אז אפשר לחרוש את האילנות האלו עד חג השבועות, לפי דעת בית הלל. לפי בית שמאי, כל זמן שהוא יפה לפרי, ואמרנו כבר, הוא קרובים דברי אלו להיות כדברי אלו. אין הבדל גדול ביניהם. רק יש מחלוקת בין רבנו עובדיה בן ברטנורא והרש, ודעת הרמב"ם. כשאנחנו אומרים שהאילנות האלו הם צריכים לעשות 60 מנה, כיכר דבילה של 60 מנה באיטלקי. כל אילן צריך לעשות 28 קילו, או ששלושתם יחד יעשו כיכר דבילה, ביחד. אז לדעת רבנו עובדיה בן ברטנורא, כל אילן ואילן צריך לעשות את השיעור הזה של כיכר דבילה של 60 מנה באיטלקי. זה לדעת רבנו עובדיה בן ברטנורא ודעת הרש. לדעת הרמב״ם, שלושתם יחד צריכים לעשות כיכר דבילה של 60 מנה באיטלקי. אם שלושה אילנות האלו יכולים לעשות את השיעור הזה, אז מותר לחרוש את כל השדה. זה לא משנה מתי הזמן של הכתיב של זה ושל זה ושל זה. שלושה עצים שונים. שלושה עצים שונים? פרי הדר ונשירים, וזה לא נותן אותו זמן. כמה השיעור המרחק ביניהם? תוך 25 מטר. 25 מטר, כן. כל אחד פרי אחר. זה אתה רואה. פרי אחר, עכשיו אין על זה, אין על פרי, וזה יש על פרי. כן, מה זה משנה? לא, לא משנה. אבל זה עכשיו... זה העונת הכתיף שלהם, זה אילן שמוציא פירות. אחד בחורף, אחד בחורף. יכול להיות אם זה בחורף, אז הפרי הדר יש עליו, הנשארים אין עליו. והחרישה תועיל לו? לפירות הדר חורשים בקיץ? לא, לא חורשים בכלל. היום לא חורשים? אז לא חרשים בכלל, ובחורף כן חרשים? לא חרשים אף פעם. בשדה של אילנות לפי דבריך לא חרשים אף פעם. רוב האנשים לא חרשים. יש חדים שאוהבים לפתוח את האדמה ככה, אבל בגלל כלל לא מגיעים בכלל. לא בלימונים, לא כלום. טוב, בכל אופן, לפי מה שאומרים במשנה, אז כן היו רגילים לחרוש. מפורש במשנה, שהיו רגילים לחרוש. כמו המיעוט של האנשים האלו שאתה אומר. לא היה ריסוסים שלהם. אולי. הרמב״ם, זה מה שגם הבאנו את הרמב״ם בפרק ב', הרמב״ם אומר ששדה האילן יהפכו אותו כדי שירד המטר בעומקו. שהגשם הוא נתפס כאילו למעלה, אז צריך כדי שהלחלוחית של הקרקע תרד למטה. אנשים שלא ייכנס אריר. מה? שהמים יחדרו לאדמה. שהמים יחדרו לאדמה. יש לך פתחים, נכנס אריר מייבש את היצים למטה. אז חורשים כשיש לך אריר. נכנסים בגלל איזה בורות נפתחו ב... בסדר, היה כשם מצילים, לא... היה מה שראו הם מנערות, לא ענו. הסדקים שהיו, הם מנערות. סדקים של מה? של הגשם? הקים של כל הקיץ, שלא היה רגשם, שגם היה נזק. אבל גם עכשיו כל הרגשם זה עוד, נהיה טוב זה. אהלן, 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 למה, לא צנח הכל? נסתם אותו, לא? טוב. אה, זה יוצא לך מערבולת של מים, זה נכנס להסדקים. מהמהירות הוא עושה בור. הוא עושה בור, בור גדול. אומרת המשנה, אחד אילן סרק. תקרא, סניר נציג. משנה ג' אחד אילן סרק ואחד אילן מאכל, רואים אותן כאילו הם תהנים.
אם רואים לעשות כיכר גדולה של 60 מונה באיטלקי, חורשים כל בית צאה בשבילם, פחות מכאן, חורשים להם אלא לצורכן. יפה מאוד. באה המשנה ומלמדת, בין אם זה אילן סרק, ובין אם זה אילן מאכל, אז מותר לחרוש את השדה, בתנאי שיש פה שלושה אילנות, בתוך שיעור כזה של בית צאה, ואני מסתכל, לו יצויר שהיה פה אילן, היה עץ תאנים, בגודל כזה, הוא היה עושה... שיעור של כיכר גדולה של 60 מונה באיטלקי, אם היה עץ תאנה בגודל כזה היה עושה, אז אפילו שזה אילן סרק והוא לא עושה פירות, או שזה אילן של הפרסקים, ובפרסקים אני לא אראה פה, העץ פה לא יעשה 28 קילו, אף על פי כן, חירושים לכל בצעה בשבילנו. אז אותה המחלוקת גם תהיה פה, לדעת רבנו עובדיה, אז כל אילן ואילן אני צריך להסתכל עליו בפני עצמו. לדעת הרמב״ם, אני מסתכל על שלושת האילנות. ואני אומר, אם היו פה שלושה אילנות של תאנים בשיעור כזה, היו עושים כיכר גדולה של 60 מונה באיטלקי? אם כן, אז גם עכשיו אנחנו נחרוש את כל הביצה בשבילם. ואם לא, לא. אותה מחלוקת שאמרתי מקודם, במשנה ב' תהיה גם במשנה ג'. אז למה שיערו בתאנים? מתי, כאילו, על מתי מדברים? אנחנו נמצאים עכשיו בשנה השישית, בפסח של השנה השישית. ויש לו פה עצים... בפני השיעור שם במשנה ג', כאילו, זמן עם הילד. כן. פסח. ושנה למדנו שעת שבועות. עצרת או משהו ליד. אז אנחנו עכשיו בפסח. ויש לו עצי סרק בשדה. שלושה עצי סרק בגודל של בית צאה. של שדה שהיא 50 אמה על 50 אמה. והוא רוצה לדעת, אני רוצה לחרוש את כל הבית צאה. האם מותר או אסור? אז אומרים לו, תסתכל. אם האילנות האלו הם יביאו שיעור של... אם היה אילנות כאלו עץ תאנים במקום העץ הזה, העץ סרק. היה... בגודל שלו, היה מוציא כיכר גדולה של 60 מונה באיטלקי? או לא? אם כן, אז גם אם זה עץ רק, מותר לך לחרוש את כל הביצה. ולמה? אז כתוב שבעצי סרק, אם אתה חורש את הקרקע ואתה משביח, אז הגזע הוא מתעבה. ואחר כך מוכרים את הגזעים לקורות, לנגרים, קורות בתינו הארזים. מוכרים את זה ל... אז גם זה, כיוון שעכשיו זה השנה השישית. זה לא שנת השמיטה, ומותר. אז אני מתייחס, עושה ביחס לתאנים. הכל ביחס לתאנים. למה עושים הכל ביחס לתאנים? בגלל שבעץ תאנים, אז הפירות הם גסים, הפירות הם גדולים. ואז בעץ תאנה בגודל כזה, אני יכול למצוא שהעץ הזה יעשה 28 קילו. אם אני אקח פירות אחרים, אז לא בטוח שאני אגיע לשיעור הזה. של 28 קילו. לכן נקטו דווקא לכולה. לכן נקטו דווקא תאנים, לכולה, להקל. זה הפירוש אחד. עצים שמגיעים יותר? איך? עצים יותר מגיעים, תפוזים למשל. אז הורה. אז אני אצטרך להגיד שדווקא אם זה עושה, דווקא אם זה עושה כמות גדולה, למשל להגיד עץ תפוזים, בגודל של עץ תאנה, אז הוא עושה נגיד 30 קילו, 35 קילו. אז אני אגיד, רק אם זה עושה 35 קילו, אז תחרוש את כל הביצה. ואם עושה פחות, לא, אסור. אז למה לא לוקחים שיעור קטן יותר? מה? היינו לוקחים שיעור קטן יותר. טוב, הרי שיעור משהו באמצע. לא קטן מדי, לא גדול מדי. משהו באמצע. גם, יש פירוש נוסף, שאומר את זה הפני משה על ירושלמי. הוא אומר שבעץ תאנים, אז כל שנה, העץ תאנה מביא אותה כמות. ככה הוא אומר. הוא אומר שבעצים אחרים, אז העץ לא כל שנה יביא אותה כמות. כבר הוא יביא ככה, כבר הוא יביא ככה. נכון? מאשרים או לא מאשרים? תאנים אני לא יודע. אבל בעצים רגילים, אין מידה מסוימת שהוא יביא. אז הוא אומר, לכן לקחת דווקא תאנים. כי בתאנים, אז אני לקחתי את השיעור הזה, לקחתי את הגודל הזה, ואת יודע, העץ בגודל כזה מביא... 28 קילו. אם הייתי אומר לך שעץ תפוזים למשל, לפי מה הייתי מודד אותו? איך אני יכול לדעת אם הוא יעשה או לא יעשה? לפעמים הוא עושה, לפעמים לא עושה. איך אני יכול לדעת שהוא באמת מביא שיעור כזה של 28 קילו? לפי מה אני אמדוד? לפי איזה שנה? לכן לקחנו דווקא... לכולה. ניקח בשנה שהוא יותר מוציא. מה? נכון מוציא. לא.
שהוא פחות. אני רוצה לדעת אם הוא מוציא או לא מוציא, אז אני אגיד שהשנה זה כאילו שנה שהוא מוציא הרבה. איך נדע אבל? אני לא נדע, אז נכון לכול, אני אקח. אנחנו רוצים לעשות משהו מוגדר. משהו מוגדר, לא משהו שהוא נתון לשיעורים. משהו נתון לשיעורים, אז כל בן אדם עוד פעם, יגיד אני אצלי עושה, אצלי לא עושה. אז לכן נקטנו דווקא בעד סט העניב, שזה דבר שהוא פחות או יותר קבוע. זה לא דבר שהוא נתון לשיעורים. זה אומר את המשנה. אני רואה רבה לא עוד יום ברתינו, רע? דניאל. אחד אילן סרק, הבן עובדיה. אחד אילן סרק, שינה עושה פירות, ונטועים שושה לסטיבי צעה. אם רואים לעשות... אם רואים לעשות, רואים כל אילן ואילן בפני עצמו, אם אילן שנותינה וכיוצא בו, היה עושה כיכר דבלה, ולמה שירו בחינה עד שפירותיה תסים ועושה הרבה. זה הפוך, לא? הוא אומר, הוא אומר, עושה הרבה, לא? שפירותיה גסים ועושה הרבה. מה זה גסים? גדולים. למה, והפרות שתים לא כדולים, פעם היה, אבל הם לא כדולים. לעומת זיתים, זה גדול. לעומת זיתים, זה רק זיתים. לעומת פסטוקים, גדול. לעומת ענבים, זה גדול. לעומת מדברנים, זה גדול. לעומת תות עץ, זה גדול. לעומת תמרים, זה גדול. לעומת פומילה גם, לא? לא, אין פרות, אין פרי אדר. פרי אדר זה המצאה שהביאו אותה. מאיפה הביאו אותה פרי אדר? מאיטליה נראה לי. זה לא המצאה ישראל. לעומת לימון, זה קטן. בסדר. יש פה הסבר שזה עזר. אבל כך, זית, תמר, תהנה, אני שחר. זהו, רימון. פפאיה. פפאיה זה שיח. מה זה פפאיה? מאיפה זה יגיד? שלמה. שלמה. אה? שלמה הביא לכם? למה הבאתם לנו? מי שאוכל לבד? מי כשאוכל לבד? אוכל לבד. זה לבד ביחד? יש עניין לעמוד בבקשה. לא, נכון, אתה עושה לבד. אתה יכול למשוך את זה. אולי, כל הגזע? לא, הוא רוצה שאתה רואה. נכון. תשאר פה, מה? לא, יש. עניין. אם אני הולך לבד. כן, אבל אתה יכול לבד. עוד בזוגות, יש עניין. אה? לא, כן. השנה הוא רוצה. אין עניין בכלל. אבל אי אפשר לבד את ה... לא, אבל לבד כאילו שאתה מת, לא אומר מה. מי שאוכל לבד? לא, שברור ל... העמקות. השאלה היא כזאת, השאלה היא, אם אנחנו משערים לפי משקל, אז מה זה משנה שהפירות גדולים, או שזה עושה הרבה, או עושה הרבה, אבל הפירות לא גדולים? איפה הבאנו את המשקל? משם הבאנו. זה השיעור שלנו. מה? את השיעור הבאנו מתהנה. שאלה מה? כיכר דבלה, כיכר דבלה. נו, ואז? אחרים שלומדים מתהנה. אז היינו אומרים... כמו מתהנה, שאם זה רוסיין... כיכר רימונים, אז היה אולי שיעור פחות יותר. פחות במשקל, יותר בנפח, אבל אולי פחות במשקל. מה זה כיכר דבלה? זה תהנים מיובשים שעושים מהם כיכר. שהם מודבקים אחד עם השני. כן. ואם אני לוקח משהו אחר ועושה את אותו דבר, אני יכול לעשות כיכר של משהו אחר? לא ניסיתי. קשה למיטל. אני אעשה בזיתים לעשות כזה דבר. אתה צריך לדבק. אלא מה שאתה בקנה של הקרה. לא כיכר, לא דקה כיכר. אלא גם. כן, זה... אם לוקחים שיעור בזיתים, כן. מה? אז אולי היה לנו פחות משקל. כי שסיעה מה זה? זה משקל? שלושה אילנות לבצעה, בצעה זה שטח. כיכר גדולה של 60 מנה, סליחה. מנה זה משקל. מנה זה משקל.
אז אמרנו, מלא זה 480 גרם בערך. 480 כפול 60. פה כותב 400. מה? פה כותב, מנה שמלא 400 גרם, בקיאתי. 400 גרם? כן. אצלי כתוב 480. בסדר. יצא ידה חובה. הוא כותב כן 400 גרם. בסדר. גם הוא כתוב 480. לא, אצלי כתוב מפורש. בסדר. זה שם מדויק. זה 20 עוד יבלן. מה זה משקל? יש מנס. 20 עוד. כל הפער תירוך נוכל. טוב. צריך לברר את זה. מה באמת הקבלה של רבנו עובדיה? למה... ולמה שיערו בתאנה על שפירותיה גסים ועושה הרבה? ולמה הייתה לנו כולה? רצו להקל. רצו להקל. רצו להקל. למה הוא אומר פה עושה הרבה? היא עושה הרבה פירות. לכן רצו להקל. רצו לקחת משהו שעושה הרבה פירות. אתה מגיע ל-20 שמונה. הנה, זה התשובה. זה הכולה. שמה? לקחו דבר שעושה הרבה. תשאר שאם זה היה עץ תאנה, הוא כבר היה עושה את זה, ואז נגמר. הכל נשאר. אז למה המשקל פה לקח גדול? אני רואה שעץ כרסית קטן של תאנה עושה 28 קילו. ולכן רצו להגיד את זה. למה? ואם הייתי לוקח עץ זיתים, אז מה? עץ זיתים. הוא עושה שנה כן, שנה לא. אי אפשר לקחת. לא. המשקל עץ פחות. לא, זה טעם אחר. עץ זיתים הוא טיפה פחות. זה עכשיו עץ זיתים מאוד מאוד גדול. עץ זיתים הוא טיפה פחות. עכשיו ברגע שברגע שאין זיתים עושה הרבה, הכפירות שלו לא גדולים. אבל פחות, במשמר המשקל שלו פחות. אתה צריך שאין לי טוב, אז תיקח פחות מאוד מאוד גדול כדי להגיד שזה עץ זית כזה היה עושה. תגיד, לא, למה? הוא אומר, אתה בוחן עכשיו את העצים קטן, אתה בוחן את העצים, אתה אומר, נניח, זה העץ תאנה. הוא לא כזה גדול, הוא העץ תאנה בגודל כזה קטן, מביא את המשקל של תאנה. מה בסדר, מה אתה משנה? לא ביקשתי שאתה עושה גיאה. למה אני צריך להגיע ל-60 מונה ביותר פיטר? לא צריך להגיע ל-60 מונה. לא, מאיפה אתה משנה? שאור איזה שיהיה, נו. אולי אפשר, אני. מאיפה 60 מונה ביתרקי? שם שער בחכמים. אז למה אני לא אמרו 2 מונה ביתרקי? ככה שאור, ככה שער בחכמים, שכל זמן, שאם האילן הזה עושה שיעור כזה של 60 מונה ביתרקי, אז אם אתה תחמוש את כל הביצה, יש לו תועלת, אבל אם פחות מזה, אז לא צריך לחמוש משום כל הביצה. ברגע שחיים קבעו את השיעור הזה, אז בטחו את העץ שהוא מגיע לשיעור הזה הכי מהר. למה לא לקחו בזה? אבל לא לקחו שיעור של זיתים. כי את זיתים, ייקח לו מלא זמן להגיע, אבל צריך להגיע לבשלות לגודל מסוים עד שהוא הגיע. ואז ככה, רוב העצים האחרים שיהיה לי במהלך בשדה, הוא לא יכול להרבש אותם. רבן עובדיה אומר סיבה. ולמה שערו בתאנה על שפירותיה גסים ועושה הרבה? מה הוא מתכוון? שכל אחד הוא, יש עליו כמות מכובדת, נכבדת. ואז... שהעץ הוא עוד לא צריך כל כך הרבה. לא בגלל שהוא עושה חיים. יש הרבה פירות והפרי הוא מאוד כבד. אני רואה שחז עכשיו רק לפירות, בלי להתייחס לעץ. די מהר נגיע למשקל. למה? דווקא עץ תאנה, אבל אתה... כן, עץ תאנה, מזכיר, עץ תאנה. די מהר, אני אגיע למשקל. הוא אומר, יש הרבה פירות, והמשקל של הפירות הוא יחסית גדול. זה חייב להיות קשור לגודל, חייב להיות קשור לגודל. למה חייב להיות קשור לגודל? כי ברגע שיש לי, אני רוצה להשוות את זה לעצים אחרים. אז אם יש לי עץ קטן, אני נשאר עץ כזה, לוקח עץ תאנה, אומר, עץ תאנה בגודל הזה, יכול להוציא לי את הכמות הזאת? אם כן, אז אני יכול לחרוש גם את העץ הזה. ועץ תאנה, שהוא בגודל כזה, הוא כן מוציא כמות, כי אני שהפירות שלו שמינים. ואם תבדוק את זה, תגיד לא, הוא לא מוציא, אז אי אפשר להראות לטובת העץ. אבל אפשר לשאול לגבי הענו. פירות הדר נגיד, שהם גדלים איך. אין, לא היה פעם. נגיד אתרוגים. לא היה. אתרוג, אתרוג. אולי משקל שלו. אתרוג הוא גדול. אבל הוא עושה קצת. אולי הוא עושה מעט, כן. הוא עושה קצת. אה, הוא לא מוציא הרבה אתרוג תימנים. עם הסיבולים שיש היום, אבל בלי שאת הזבל, אבל בלי שאת כל הטכניקות שיש היום,
אולי הוא עושה קצת. לא, נכון, גם הכל שונה. כן, זה מה שהוא אומר פה. איפה, מירה? כן. אתרוג פירותיו גסים אמנם, אבל אינו עושה הרבה. וזיתים עושים הרבה, אבל לפרחיים אינם גדולים. גדולים. לא, גדולים. תן לי מהפעמות שלו לא גדולים. היום הם לא גדולים. פעם כנראה היו גדולים. לא, תן לי שם אחים כך. יש לך גם תאנה גדולה של כף יד, כן. בסדר, אבל הם צריכים פה שני נתונים, לא רק את הגודל. אבל עבדיה ברטנורה אומר, רואים כל אילן ואילן בפני עצמו. אם אילן של תאנה כיוצא, הוא היה עושה כיכר דבילה. זה דעת רבנו עבדיה ברטנורה. אבל אמרתי, הרמב"ם פוסק שלא צריך שכל אילן ואילן. כל העץ לבד. ששלושתם יחד. הוא מקל יותר. הרמב"ם מקל. אם שלושתם יחד היו עושים את השיעור הזה של כיכר דבילה של 60 הלב האיטלקי, אז באמת חורשים כל ביצע בפנים. זה גם מה שבבית שלי עכשיו. אני יודע שאין כמה עץ. עץ מוציא 28 קילו, אבל... מוציא בטוח, אני רגוע. כמה באמת? גילי, כמה באמת עץ מוציא? עץ אחד, כמה? תקל בדונם, כמה דונם. תלוי מה, אלה עץ. עץ תפוזים. תפוזים, אחורה גילה עוד שעים, גם תלוי בגודל שלו. עץ קטן, תקחמוס. 150 הוא. עץ קטן, ולא יכול להגיע מעל 100 קילו. כאן? 100 קילו, עץ אחד. הפרצה כמה? לשנות... נראה לי עוד שנייה... מקצור, זה לא פותחים את שדה עכשיו. נותח שדה הדרים. כמה הפרצה כאחד? אני לא יכול יותר לפעה בלשבות. ואיך אתה מדבר אותך? אני לא מוסתם מלא כמויות. כמה? 28, 30, 36, חי כפליים? מה שכל הפרי עליו? רוצים שהוא יגדל איכותי. דללים אותי. טוב, אחר יש מדללים. כמה עץ יכול להוציא? 70 קילו. בסדר, יותר מ-28, עץ אחד... בצפון מגיעים הרבה יותר. אז עץ אחד מוציא יותר מ-28 קילו בטוח. אולי זה רק היום, אבל. צפון זה מקום. אולי, יכול להיות שזה רק היום. ריקי, תעשה... יכול להיות גם שזה רק היום. סטארטה. ופעם היה פחות. פעם היה יותר. דווקא בזמנים, אני אומר לך, 30 שנה היה מוציא יותר. כן? כל דבר היום. אתה רואה ש... אתה רואה שלדעת רבן עובדיה, אז כל אילן ואילן בפני עצמו צריך להוציא את השיעור הזה של 28 קילו. ולדעת הרמב״ם, ששלושה אילנות שנמצאים בבית שיער, אם כל אילן, אם שלושתם יחד יוציאו 28 קילו, אז כבר מותר לחרוש כל בית שיער בשבילם. זו כולה גדולה. זאת אומרת, לא צריך לחכות שכל אילן יוציא 28 קילו. יש לו פוטנציאל אם הוא היה אצטיין. אם היה עץ תאנה, היה מוציא 28 קילו, אז גם עכשיו אנחנו נחלוך את זה. אם יש לי עץ תאנה? אתה בודק, אולי אם היה עץ תאנה, הוא מוציא? קדם עליו, אם הוא מוציא או לא מוציא. ספציפית לא הוציא. אז תכף נראה. אתה לא יודע, אתה יודע את הפוטנציאל. זה משנה הבאה. של עץ כזה. הוא אומר לך, הוא עושה הרבה וגסות. מה? הוא עושה הרבה וגם גסות. כן, אבל זה ספציפית, אתה אין לנו להוציא הכלום. אז זה עכשיו משנה ד' היה אחד עושה כיכר דבילה... צביקה, תקרא. היה אחד עושה כיכר דבילה או שניים הם עושים, או שניים עושים ואחד אינו עושה. אין חופשים להם, אלא לצורכם. עד שיהיו משלושה ועד תשעה. היו עשרה ועשרה ומעלה. הם עושים בין שאינם עושים. חורשים כל בית שיער בשבילם. שנאמר, בחריש ובקציר תשבות. אין צריך לומר חריש וקציר של שביעית, אלא חריש של הערב שביעית שהוא נכנס בשביעית, לקציר של שביעית שיוצא למוצא שביעית. רבי ישמעאל אומר, מחריש רשות, אף קציר רשות. יצא קציר העומר. חבר מאוד. היה אחד עושה כיכר גדולה ושניים אין עושים. אחד עושה, שניים לא עושים. או שניים עושים,
ואחד אינו עושה. מקורה שכל אחד צריך להוציא את פתאום. מה הספר? למה? לדעת הרמב״ם, כל אחד צריך לעשות שליש. אז אם שניהם עשו, נגיד שניים, שניהם עשו ביחד כיכר גדולה של שישים אלף באיטלקי. אבל האחד הזה שהיה צריך לעשות שליש לא הוציא כלום. זאת אומרת, כל אחד הוציא שליש וקצת. כל אחד רוצה חצי, בקיצור, לא שליש וקצת. כל אחד רוצה חצי. והוא שהיה צריך לעשות שליש, לא עשה בכלל. זה היה אחד עושה כיכר גדולה ושניים אינו עושים. או שניים עושים ואחד אינו עושה. אז באופן הזה, אין חורשים להם, אלא לצורכם. עד שיהיו משלושה ועד תשעה. כאן, תראו בפירוש רבן עובדיה מברטנורה, ויש כאן פלג גדול, יש כאן פליאה גדולה ששואל את הספטיום טובה על רבן עובדיה. איך אמר, אם זה אילן סרק, אז כן חושבים, כאילו שהוא אילן סרק. מה, אבל הם לא עושים. אילן סרק גם לא עושה. אילן סרק אבל היה ראוי לעשות. זה פורש בשביל הגזע שלו. אבל כאן זה עץ פרי, זה לא עץ בשביל גזע. זה עץ פרי, אם אתה רואה שהוא לא עושה פירות, אז בשביל מה אתה חורש? בשביל הגזע שלו? אתה חורש בשביל הפירות. איזה פירות? אבל הוא לא מוציא פירות. שלשנה, זה נראה שאתה חורש לשנה הבאה, לשנת השמיטה. פרשיסטי אמר לו שאם אצלך מוציא 30 קילו, אז הוא ממש פירי כולם, כל הזה. אם אחד מוציא? 28 קילו. לא. אמרנו שצריך שיהיו שלושה אילנות, והשלושה אילנות האלו מוציאים את ה-28 קילו. בסדר, אבל הוא אומר עץ אחד יוציא לך קילו אחד, והשניים הנוספים יוציאו לך את ה-27. לא טוב. לא טוב. מותר לך לחרוש רק מסביב להם. מה צריך להיות החלק של כל אחד מהם? האם כל אחד צריך לתת 9 קילו? כל אחד צריך לתת, תלוי, מה שאמרנו כבר, המחלוקת שאמרנו, האם כל אילן צריך לעשות 28 קילו? או ששלושתם יחד יעשו 28 קילו. לא, ששלושתם יחד צריכים לעשות. כן, אז כל אחד צריך לעשות, כל אחד צריך לעשות 9.3. ואם אחד יעשה, אם שניים יעשו, כל אחד יעשה את החלק של, שלו ושל חברו, זאת אומרת חצי חצי יעשו, 50% ו50%, 14-14, ואחד לא יעשה בכלל, או שאחד יעשה 28 קילו והשניים לא עושים כלום, אז לא חורשים את כל הביצע, כי אנחנו רוצים לחרוש פה שטח, את כל השטח, בטענה שכל הביצע תורם פה לאילנות. וזה לא נכון, אתה רואה שיש פה אילנות שהם מתים. חכמים שיערו. בקיצור, כנראה שתשע... חכמים שיערו בגלל שהם עושים. אבל עוד יותר, בגלל שהם לא עושים אני רוצה לחרוש. אני רוצה לרענן אותם. תרענן אותם בתחילת השנה, לא בשבוע. כנראה ש9.3, עץ שמוציא 9.3 זה עכשיו לעץ. אז גם גיזום אותו דבר, לא? זה לפני פסח. נראה, עכשיו על חרישה, גיזום נראה בהמשך. מה זה? על איזה זמן אנחנו נראה? עד שבוע? עד שבוע. כל השישית עד שבוע? כל השנה השישית. עד מתי חורשים בשדה האילן הערב השביעית? עד חג השבוע. והשאלות לגבי העצים? עכשיו, וזהו. אז התפארת ישראל אומר, אז אם באמת האילנות האלו הם לא עושים, אז אומר, אז מותר לך לחרוש כמו שדה לבן. שדה לבן זה מפסח. בפסח צריך להפסיק לחרוש. רגע, עד פסח יש לנו איסור לחרוש משהו ב... לא, הכי טוב, רק פסח. לא לחרוש. מפסח שדה לבן אסור. כן. ושדה שהוא לא שדה... אילן. אילן גם יהיה אסור. כן. אבל אם, הרי, אם שיש עצים, יש לנו עצים של 28.8, אז מותר כל השדה, נכון? מה ההבדל בין זה לבין עץ אחד שמוציא את החרמות? אז אני אומר שהעץ אחד לא צריך לחרוש בשבילו את כל האדמה. הוא לא צריך חלקה כל כך גדולה, גם אתה חרוש מסביבו, הוא גם כן מספיק לו. עצים גם צריך לחרוש מסביבו. איך? גם אתה חרוש מסביבו. לא, הם חכמים שיערו שאם הם נותנים כמות כזאת של פירות, אז החרישה לכל השדה מועילה להם. וזו חרישה לשנה, לצורך הפירות של השנה השישית. ולכן מותר. אבל כשהם לא עושים, אז שוב, החרישה מגלה שזה לא לצורך השנה השישית, זה לצורך השנה השביעית. ולכן אסור. רק יש לנו פה משפט שבואו נראה מי יפענח אותו. מה שכתוב,
אין חורשים להם אלה לצורכיו, עד שיהיו משלושה ועד תשעה. רפאל, יודע לכתוב סדוקו? מה הפירוש? עד שיהיו משלושה ועד תשעה. בוא ציון, יש פה מקום. מה זה עד שיהיו משלושה ועד תשעה? משלושה ועד תשעה מערכים את כולם יחד. אם הם מוציאים פחות, אני לא יכול... אם הם מוציאים פחות מ-28 קילו, כן. אני זורק חורש כל אחד בנפרד. כן. אני לא זורק את כל השטח. עד שמגיעים לתשעה. הרי מ-10 ואילך, אפילו שהם עושים פחות מ-28 קילו, אז אני חורש כל ביצה בשבילה. זה הפשט הפשוט. כן. נו. מה? לא, אנחנו נראים פה על כל עץ כמה הוא עושה. אנחנו נראים פה על סך הכל של כולם. לדעת רבנו עובדיה, זה הקושיה. אם הייתי מסכים שכל הפירות צריכים לעשות 28 קילו, כל האילנות צריכים לעשות 28 קילו, אם הם לא עושים, אז אני אומר, טוב, תראה, האילנות פה לא עושים 28 קילו, אם האילנות לא עושים 28 קילו, אז עד 9 אילנות, תחרוש לכל אילן בפני עצמו. 110 ואילך, אז תחרוש את כל הביציה. מה ההיגיון? אבל... לא, זה עוד יש היגיון, זה אני עוד שומע היגיון. יש לי מעל 10 עצים לחרוש חופשי. כן? בשיעור של ביצה. יש לך 10 עצים בביצה. למה שאני אחרוש אותם? תחרוש כל הביצה בשבילם. למה? כי החרישה מעילה להם. לצורך הפירות של השנה השישית. אבל... כלומר, רבנו עובדיה אומר, כלומר, דין זה שאמרנו... צריך ששלושה יוציאו 28 קילו, לפחות. נכון? ושכל אחד יוציא לפחות 9.3. לא, לדעת רבנו עובדיה, כל אילן צריך להוציא 28 קילו. אז עכשיו, מה יהיה? אם יש פה 9 אילנות, 3, כל אילן מוציא 28 קילו. אבל יש פה עוד 6 שלא מוציאים בכלל. חורשים כל ביצה בשבילם, או לא חורשים כל ביצה בשבילם? חורשים. איפה זה כתוב? כי יש שלוש. שיהיו משלושה עד תשע. יש 28 קילו. עד שיהיו משלושה עד תשע. נו, איפה זה כתוב מה שאתה אומר? מה רב בו? זה שאני גודש, זה גודש שלוש. אה, ברור שזה. זה הפשט, למה הם משלחים כפו? שזה 28. עד שיהיו משלושה, מה זה משלושה? עד שיהיו שלושה. אה, אוקיי. אתה צריך, אם יש לך שלושה, אתה צריך ששלושתם יוציאו. נכון? ובסך הכל ביחד יהיה 28 קילו. נכון. עכשיו אם יש לך, מי שלושה יוציא? זה הרמב"ם. בסדר, אני לא חושב הרמב"ם. אני קורא את התוספות יום טוב. התוספות יום טוב הוא המפרש על רבנו עובדיה מברטנורה, והוא אומר ככה. מביא את רבנו עובדיה, כלומר, דין זה שאמרנו היינו משלושה, ואז אומר, תשמעו איזה פצצה זורק פה. דאי איקא תשעה ולא יותר, אם יש 9 אילנות, ויש בהם אחד שאינו עושה כיכר, אין חורשים לכל אחד, אלא צורכו. וכן כתב הרש בעדיה, הרש זה המפרש על המשנה בסדר זרעים, וכן כתב, אפשר את המסכת ברכות? אז תענו, אתה יכול לקרוא לנו שם. שם אפילו את הסרטוטים. לא, הסרטוטים זה בהמשך. אבל תשמע, אתם שמעתם את הפצצה? או שהפצצה עוד לא התפוצצה? שמענו, לא קלטנו. באוזנינו שמענו, אבל זה סיפור לנו. וכן ד' וה', אני קורא את מה שהוא אומר, זה פלא פלאות. וכן, היה מה שהוא אומר, משלושה ועד תשעה, מה הוא מתכוון? אתה הרש, זה רבנו שמשון. וכן ארבעה וחמישה עד תשעה, אם כל אחד ואחד עושה כיכר דבלה, חורשים כל הביצה. ואם לאו, שיש בהם אחד שאינו עושה כיכר, אין חורשים לכל אחד, אלא לצורכו, דהיינו מלוא העורב וסלו וחוצלו. זה לא נשמע הגיוני. רגע, שמונה עושים כל אחד ועד שאינו. שמונה עושים, אחד לא עושה, אל תחרוש. זה לא פשט המשנה.
אבל זה מה שהוא כותב. כן, אבל זה מקרה. הוא אומר, זה לא קצת המשנה. ומה אומר את התוספתא? לא משנה כמה. התוספתא יום טוב מפרש את רבנו עובדיה מברטנורה, כמו הרש, כי גם לדעת הרש צריך שכל אחד ואחד יעשה כיכר דבילה. כל אילן בפני עצמו צריך לעשות 28 קילו. לא ששלושתם יחד יעשו את השיעור הזה של 28 קילו. אבל צריכים לפרש את המשנה הקודמת למה? למה? עכשיו... צריך להבין, מה זה השלושה עצים? אז קודם לא היינו דברים בכלל שלושה, הם פירשו שכל אילן צריך לעשות שיעור של 28 קילו. עכשיו באה המשנה ואומרת... באה המשנה ואומרת, תקרא. היה אחד עושה. בוא נקרא, בוא נתחיל את המשנה מההתחלה. למה משנה ד'? משנה ד'. אני נלך לב' ד'. נלך לב' לפני שתלך לב', בוא נראה ד'. אחר כך בוא נשמע מה אתה רוצה בבית. היה אחד עושה כיכר דבילה. ושניים אין עושים, או שניים עושים, ואחד אינו עושה, אין חורשים להם אלא לצורכן. והדין הזה הוא עד שיהיו משלושה ועד תשעה. הדין הזה הוא משלושה ועד תשעה, הדין הזה שאם אחד עושה, שניים לא עושים, או שניים עושים ואחד לא עושה, אז הדין הזה שייך גם כן. אבל זה על שלושה. מה? זה על שלושה, אבל אתה אומר עד שיהיו משלושה ועד תשעה. מה הוא מתכוון בזה? לכן הם אומרים, לדעת הרש, אז תדע לך שכל האילנות צריכים לעשות, אם יש פה תשעה אילנות, אז זה ככה. אם באמת יש פה שלושה אילנות בתוך הביצה, אז אתה חורש את כל הביצה בשבילם. מתי? שכל אחד עושה. Okay. אבל אם יש פה חמישה אילנות, ושלושה אילנות עושים, כל אחד עושה כיכר דבילה, ושניים לא עושים, אז פה אתה לא תחרוש את כל הביצה בשבילם. למה? בגלל שפה יש עוד שני אילנות שהם בהכרח, גם הם יונקים פה מהאדמה. אז מה? אני לא יכול להגיד... להוריד את השני העצים הנוספים? מה? למה? כי אז יש לו אינטרס להוריד את השני העצים הנוספים. ירד שלושה, אבל אז אסור לו. אבל הוא לא מוריד את האילנות האלו. אסור לו. לא, אם יש... אסור להוריד את הציפרים. אלא אם כן זה לתורת העץ. כן? זה לא, אבל החברים שלו. גמרא מספרת... חברים כאלה. גמרא מספרת שהיה איזה... גמרא אומרת בבבא מציעא, בדף ק"ז, שאם יש אילנות שהם נטועים על שפת הנהר, אז שיעור כזה שבן אדם צריך, כשהוא יורד מהספינה, אז הוא לוקח את החבל שהספינה קשורה בו, והוא מושך את הספינה ככה, אז הוא צריך ככה לכופף את עצמו באלכסון, הוא לא יכול לעמוד ככה, אם הוא יעמוד ככה בצורה ישרה ויתפוס את החבל, הוא ילך החבל אחר הדלי. אז הוא יימשך שם לתוך הנער, הוא ייפול. אז הוא צריך למשוך ככה בצורת אלכסון, על היבשה, ולקשור את החבל, לקשור את החבל שם לאיזה עץ. אז הגמרא אומרת, אם אחד נטע אילן על שפת הנהר, כל השטח הזה של... שאלה הספנים צריכים להתכופף בצורת אלכסון ככה, מותר לך ללכת בלי דין ובלי דיינים. לך לשם עם מזמרה, תקצצו את כל העצים. כל האילנות שנטועים על שפת הנהר. זה מפריע לרבים, זה נזק לרבים. אז מותר לך לקצוץ. אז הגמרא אומרת, היה פעם איזה מורה אחד, שהיה לו אילנות שהם נטועים על שפת הנהר. אז באו אמרו לו, רבו ברבונה, אמרו לו, למה יש לך אילנות? אמר להם, יש לי אילנות מלפניי ומאחריי. זאת אומרת, היה יער, רצף של עצים, והיה מלפניו ומאחריו עוד אילנות. אז הוא אומר, מה זה יעזור שאני אקצוץ? הרי גם אם אני אקצוץ, לא יוכלו לתפוס את הספינה וללכת פה ביבשה לאורך כל הדרך. כי הוא ילך, הוא יתקע שם ביער, אז הוא יצטרך לעבור לכיוון השני, ואחר כך... בקיצור, אז הגמרא שואלת, אז הגמרא מספרת על מורה אחר שהיה נוסע פעם אחת בספינה והוא הגיע ליד היער שם של האמורה הזה, אז הוא שאל, של מי היער הזה? אמרו לו, של האמורה הזה והזה. אמר להם, לכו תקצצו לו את היער. הלכו, קצצו לו את כל היער. הוא הגיע, ראה שקצצו לו את כל היער, אמר, מן דקץ, מי שקצץ את היער הזה, אז יקצצו לו הענפים שלו. הגמרא אומרת שכל החיים שלו, שאותו אמורה הזה בעל היער היה, לא התקיימו בניו של האמורה השני. כל הבנים שלו שנולדו לו באותה תקופה מתו.
למה? הוא קצץ לו את הפירות, את העצי פרי שלו, אז קצצו לו מהשמיים, קצצו לו את הפירות שלו. אפילו שהוא לא התכוון לקלל. הוא אמר, זה שקצץ לי, זה קצצו הענפים שלו. לא התכוון לקלל, אבל זה ככה זה, צריך לשמור מאוד על הלשון. ברית קרובתה לשפתיים, כמו שכבר דיברנו על זה הרבה פעמים, צריך מאוד להיזהר. בן ישחי כותב על הגמרא, שהגמרא אומרת, מאיפה לומדים ברית קרובתה לשפתיים? הגמרא אומרת שהרי דוד אמר לאבשלום, לך בשלום, הלך ונתלה. אבשלום הלך ונתלה. הלך ונתלה בסערות שלו. נתלה בעץ האלה שם. והפרד שם ברח לו. אפילו שזה דבר שהוא בפני עצמו, כך אומר המדרש. זה דבר שהוא פלא בפני עצמו. תראה, בעל חי, ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו. בעל חי, אז הוא מכיר את הבעלים שלו. אז ברגע שהבעלים שלו ייתקע, אז הוא יישאר, הוא לא יברח. אבל שם הוא עשה שלא לא על פי טבע. הוא עשה נגד מנהג העולם. מנהג העולם, האבא, הבן, שומר אמונים לאבא. אז גם כאן, נהגת נגד מנהג העולם, אז גם מן השמיים עשו נגד מנהג העולם. בדרך כלל בנוהג של העולם הבעל חי מכיר את הבעלים שלו, לא בורח לו, אבל אצל אבשלום לא היה ככה. ברח לו, הפרד ברח, והוא נשאר תלוי ככה עם השיער שלו. בשיער שהוא נתגאה, אז הוא נתלה. רצה לקחת את החרב שלו ולחתוך את השערות שלו, אבל הוא ראה גיהינום פתוחה מתחתיו. ואז הוא הבין שזה תיקון בשבילו. מה שהוא לא יחתוך את השערות, מה שהוא יישאר תלוי ככה, זה התיקון שלו. אז הוא אמר, עדיף לו לקבל את העונש שלו פה בעולם הזה, להגיע לעולם הבא. ככה זה, כתוב, כל דרך איש ישר בעיניו. לפעמים על אדם עושה דברים, והוא כל כך בטוח שהוא עוד יקבל גן עדן על זה. כן, על זה אומרים, כתוב בתהילים, והצילנו, וכפר על חטאותינו למען שמך. יש בן אדם שעושה חטאים, והוא אומר, זה לשם שמיים, לשם שמיים. הוא לא יודע בכלל שהוא צריך לחזור על זה בתשובה. הוא לעולם לא ידע שהוא צריך לחזור בתשובה. כי הוא עושה את זה לשם שמיים. אז הוא אומר, והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. החטאים שאנחנו יודעים שצריך לחזור בתשובה, טוב, יומיים הכיפורים ויכפר. אבל יש חטאים שאנחנו לא יודעים שצריכים לחזור בתשובה. אבל יש חי אומר, כתוב, ואני בער ולא ידע, בהמות הייתי עמך. למה כתוב, בהמות הייתי עמך? אז הוא מביא שפעם אחת, היה איזה ילד אחד, הם למדו שור שנגח את הפרה. במשנה, בנוסחת בבא קמא, שור שנגח את הפרה, נמצא עוברה בצידה, הפרה הפילה. עכשיו אנחנו לא יודעים אם הפרה הפילה בגלל שהשור נגח את הפרה, ואז בעל השור צריך לשלם גם על הולד, או בלי קשר, הפרה הפילה. ואחרי זה השור נגע. טוב, לא יודעים. יחלוקו. אז היה ילד אחד שהמלמד שלו מלמד אותו. שור שנגח את הפרה ונמצא עוברה בצידה. אם שנגח הילדה, אז לא צריך לשלם על הולד. ואם אחרי שהוא נגח ילדה, אז צריך לשלם חצי נזק על הפרה, רביעי נזק על הולד. טוב, לימד אותו. והוא מסתבך שמה. המלמד ראה שהוא מסתבך. נתן לו כמה מכות. תתרכז במה שאני אומר לך, תפסיק לחלום. עוד הפעם, מתחיל ללמד אותו את הפרה, את המשנה, שור שנגח את הפרה. בקיצור, הסתבך לו, שלח אותו לבית, עם סתירות מצד ימין, סתירות מצד שמאל, מסכן, הלוך אליך ובחור, בא לבית, אבא, אבא, מה קרה? לא יודע, מה קרה? איזה שור אחד ברח? נגח פרה, אני יודע מה, אני מבטיח לך, נשבע לך והכל. אני לא פתחתי את הרפת, אני יודע מה הוא רוצה ממני, הוא אומר ביץ לי. עוד הפעם אומר לי, השור נגח את הפרה, אבל זה לא אני, שור שנגח. הולך אבא למלמד, תגיד לי מה היה? באמת הוא אומר שהוא לא עשה כלום, הוא לא פתח את הרפת. מה אתה אומר להם טענות? אבל אני אמרתי שהוא פתח את הרפת. הוא לא יודע בכלל מה שאנחנו לומדים, אני מלמד אותו שור שנגח את הפרה. משנה אני מלמד אותו, לא רפת. אז הבן ישחי אומר, יש אחד שהוא טיפש, אבל הוא יודע שהוא טיפש. טוב, אז הוא שווה לבהמה אחת. אבל יש אחד שהוא טיפש, והוא לא יודע שהוא טיפש. הוא בהמה כפול שתיים. ואני בער, ולא יודע, אני לא יודע שאני בער, אז בהמות הייתי עמך. אם היה יודע שהוא בער, אז בהמה הייתי עמך. ולא יודע שאני בער, אז זה טיפש כפות שתיים. טוב? או יותר, אם אתה בני לשתיים. יכול להיות. אז נחזור ל... אז דיברנו עליו שלום. אז הבן ישחי כותב, נסיים בזה. הבן ישחי כותב, אם באמת מי שאומר לשני לך בשלום, אז זה סכנה, זה כאילו ברית קרותה לשפתיים. אז למה, איך דוד אמר? מה, דוד לא ידע את זה?
דרך דוד. יפה מאוד. אז בן איש חי אומר, דוד אמר לו, דוד אמר לו, לך בשלום. דוד אמר לו, לך, אבשלום. אבל האלף נבלעה לו. ואז זה כאילו מי ששומע, כאילו שמע, לך בשלום. לך אבשלום, או לך אבשלום. אז לך בשלום. אז בגלל שהאלף נבלעה, וברית כרותה לשפתיים, אין מה לעשות, צריך לשמור על הפה, אז נטרפה השעה, בא השטן, השטן קטרג בשעת הסכנה, תפס את המילה הזאת, זהו, הולך בשלום. ואז מיד תפסו את אבשלום ונתפס על ה... ברוך ה' לעולם ולעולם ולעולם. חנינא מן הקשה אומר, צדקת וברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך.